תדבב, לא? מה? תדבב, פסוק תדבב, יפה. גמרנו את תדבב. אז תדזיין עכשיו, כן. אנחנו בדיני התומעות. תומעות אדם. כלומר, הסדר של התומעות הוא כדלהלן. בהתחלה דיברנו על תומעה שנובעת מדבר חיובי, הלידה. אישה כי תזריע. אחר כך, תומעה נובעת מפגם מוסרי, כלומר היא תומעה לא הכרחית. זה הצרעת. ויש תומעות המזדמנות. זיווה, שכבת זרע, נידה. כל אלה הם דברים לא הכרחיים, אפשר, שהאדם לא יטמע בהם. אז הווה נקרא, נגיד ככה, זה משל שאישה היא נידה. זה לא הכרחי. היא יכולה להיות בהיריון, היא יכולה להיות מנקת. יכולה להיות ילדה, יכולה להיות זקנה. כך שבאופן עקרוני, יש אפשרות שאישה לא תהיה נידה לעולם. אז כך שגם זה מהמזדמנות. כן, מה אתה אומר? כן, כן, פחות או יותר. כן, נכון. אז בואו נקרא עכשיו בפסוק ט"ז. ואיש, כי תצא ממנו שכבת זרע, ורחץ במים את כל בשרו ואת עמי עד הערב, וכל בגד וכל עור אשר יהיה עליו שכבת זרע וכובז במים ותאר עד הערב, ואישה אשר ישכב איש אותה שכבת זרע ורחצו במים וטמאו עד הערב. אז למרות שפסוק י"ח מדבר על מציאות דווקא שהיא חיובית, כי צריך לקיים פריה וריביה, כן? אבל זה מתחבר מבחינה עניינית לפסוקים ט"ז וי"ז. פסוק י"ט, ואישה כי תהיה זבה, דם יהיה זובה בבשרה, שבעת ימים תהיה בנידתה, וכל הנוגע בה יטמע עד הערב. טוב, יש פה איזושהי בעיה בניסוח, במינוח יותר נכון. כן? המינוח של הלכות נידה בתורה קצת מטעה, לעומת, בגלל שהוא לא זהה באופן מוחלט למינוח המקובל בפוסקים, בהלכה, במשנה. המשנה, ובעקבותיה ההלכה של השולחן ערוך וכו', מבחינה בין שני סוגי טומאת דם היוצא מגופה של אישה. יש נידה ויש זבה. מובן? יש נידה ויש זבה, וגם בזבה עצמה יש לנו חלוקה לזבה קטנה וזבה גדולה. אז צריך להסביר במה מדובר. למשל, פסוק י"ט מדבר על מה? על נידה או על זבה לדעתכם? בואו נקרא אותו עוד פעם. ואישה כי תהיה זבה, דם יהיה זובה בבשרה, שבעת ימים תהיה בנידתה, וכל הנוגע בה יטמע עד הערב. אז זהו, זה מדבר על נידה, לא על זבה. זה מה שאמרתי שיש פה בלבול מבחינת המינוח. כי הכתוב מתאר את התופעה הפיזיולוגית. התופעה הפיזיולוגית זה שהיא זבה. כלומר שאדם זב, אבל מדובר פה לא על מי שההלכה מגדירה אותה כזבה, אלא דווקא על מי שההלכה מגדירה אותה כנידה. מה? על מה הכתוב מדבר? בוא נראה. לפי הכתובים אתה תבין את הכל, אני רק אומר הקדמה, כן? אז מה דינה של אותה אישה, אישה נידה, היא טמאה שבעת ימים. בסדר? וכל אשר תשכב עליו בנידתה יטמא, וכל אשר תשב עליו יטמא, זה מה שמצאנו גם בזב, כן? טומאת משכב ומושב, כלומר מה שהיא שוכבת עליו, מה שהיא יושבת עליו. וכל הנוגע במשכבה יכבס בגדיו ורחץ במים וטמא עד הערב, וכל הנוגע בכל כלי אשר תשב עליו יכבס בגדיו ורחץ במים וטמא עד הערב. ואם על המשכב הוא, או על הכלי אשר יושבת עליו ונוגעו בו יטמא עד הערב, ואם שכוב ישכב איש אותה ותהיה נידתה עליו וטמא שבעת ימים, וכל המשכב אשר ישכב עליו יטמא, כמובן שזה עבירה, עבירה שאדם, מה? זה חייב כרת, כן, אם זה במזיד, חייב כרת, כן, במזיד. אבל פה הכתוב לא עוסק בדיני העונשים, אלא בדיני הטומאה, בסדר?
והתאומה היא שאם שכב איש אותה כשהיא נידה, אז הוא בעצמו תמה גם כן, כמו הנידה. בסדר? כן, בבקשה. אתה שאלת כבר ואני עניתי לך. לא, אני עניתי לך שאנחנו עוד נראה. כן, אני עניתי. נכון? שאני עניתי לא ככה? שהכל יתברר מתוך הפסוקים, אל תדאג. עכשיו, יוצא לפי זה שהדין פה שאישה נידה תמאה שבעת ימים. ואז מה היא עושה אחרי שבעת ימים? קורבן? קורבן? מה? סופרת? איפה זה כתוב? אתם רואים עד כמה שההלכה פה בימינו לכאורה לא תואמת את הכתוב. היא טמאה שבעת ימים, נקודה. מה היא עושה בסוף שבעה ימים? טובלת, גמרנו. כן? מי אמר שצריכה לספור משהו? כתוב בהמשך. עכשיו, האמת היא זה פה לא כתוב שהיא טובלת אפילו. אבל זה כאילו מובן, זאת אומרת, אם היא טמאה שבעת ימים, אז אחרי שבעת ימים היא מפסיקה להיות טמאה. איך מפסיקים טומאה? זה ראינו מקודם, נכון? אדם טובל. עכשיו, זב, מצאנו שהוא טובל, נכון? במה הוא טובל? מים חיים. פה כתוב מים חיים? לא, אז מספיק לה מקווה, נכון? מקווה מספיק. עכשיו נגיד שהיא המשיכה את זיבת דמה שבעת ימים פחות שעה. שבעה ימים היה לה דימום, רבע שעה לפני השקיעה של היום השביעי הפסיקה דימום. מה היא עושה? טובלת באותו לילה. כן? זה דין תורה. מה? מתי זה התחיל? במשך שבעת ימים מתמאה. גם אם מתמאה עד רבע שעה לפני השקיעה, אבל גם אם יש ממש דימום עד רבע שעה לפני השקיעה, היא טובלת אחר באותו ערב והיא טהורה. נכון? מה? נראה שזה לא מה שלמדת, נכון? זה נכון שזה לא מה שלמדת, אבל זה מה שכתוב. אל תלמדו מזה הלכה למעשה. אני קודם כל אומר לכם מה דין תורה, כן? מה? בימינו אתה אומר, יש שבעה נקיים. אז פה זה לא כתוב. פה זה לא כתוב שיש שבעה נקיים. בסדר? טוב. רגע. אל תבקש לא להסיק שום מסקנה עד שאני לא גומר את כל הנושא. כן, בבקשה. הוא לא, לא דווקא, זה תלוי. אם זה כל הזמן, היא צריכה אשפוז מהיר, בגלל שאז היא תצטרך כמה מנות דם כדי לא למות. כן, הכל הבא שיש. איך אפשר לדעת שפסיקה דימום ואפשר להשקיע? אז בודקים את זה. איך בודקים? איך בודקים? יש מה שנקרא בדיקות. יש דרכים לבדוק את זה. לא באמת, יש דרכים לבדוק את זה. עכשיו, באמת בודקים את זה. עכשיו, אז בינתיים יש לנו פה דין נידה, הוא דבר פשוט. ברגע שהתחיל הדימום, התמאה שבעה ימים, נגמרו השבעה ימים, טובלת. לא צריך שבעה נקיים, שום דבר. טוב. אחר כך, פסוק כף ה. ואישה, כי יזוב זוב דמה ימים רבים, בלא עת נידתה. או כי תזוב על נידתה. כל ימי זוב תומתה, כי מנידתה תהיה טמאה היא. מה כתוב כאן? שיש לפעמים דימום לא בזמן הרגיל. הרי נשים בדרך כלל, כשאישה היא בריאה, יש לה ימים שבהם היא רואה דם, יש ימים שהיא לא רואה. זאת אומרת, שאם היא רואה שלא בזמן הרגיל, לא, בלא עת נידתה, אז יש לה דין חדש. הדין הזה הוא חמור יותר בדין הנידה, קוראים לזה זווה. מובן? ובזווה יש דינים מיוחדים. סליחה. בואו נראה. פסוק כבב. כל המשכב אשר תשכב עליו כל ימי זובה, כמשכב נידתה יהיה לה, וכל הכלי אשר תשב עליו תמי יהיה, כתומת נידתה, וכל הנוגע בה יטמא וכיבס וגדה ורחץ במים ותמי עד הערב. ואם טהרה מזובה, וספרה לה שבעת ימים, ואחר תטהר. זאת אומרת, יש דין מיוחד בזווה,
שהיא צריכה שבעה נקיים כמו זהב. ואז יש לדין, גם כן כמו זהב, להביא קורבן. וביום השמיני תיקח לה שתי תורים או שני בני יונה, ויביא אותם אל הכהן, אל פתח או אל מועד, ועשה הכהן את האחד חטאת ואחד עולה, וכיפר עליה הכהן לפני השם מזוב תומתה. כמו הזהב. מה? מה הבעיה? אין שום דבר. אם היא חטאת ועולה, אין שום חטא. וקורבן חטאת, בגלל הפסד החיים שיש כאן. כלומר, חטאת זה לאו דווקא על חטא. חטאת זה על הפסד החיים. עולה על זה שהיא טהרה, על זה שהיא חזרה לבריאותה, היא מודה לשם. ברור. עכשיו יוצא לפי זה שיש לנו שני סוגי דימום באישה. יש תומת הנידה ותומת הזווה. תומת הנידה אינה מצריכה שבעה נקיים, ותומת הנידה כן מצריכה שבעה נקיים. מה? תומת הזווה כן מצריכה שבעה נקיים. יש עוד הבדל שהוא לא כך בולט בפסוק, אבל הוא אמיתי, כשהיא תובלת, היא תובלת מתי? ביום השביעי, ביום, לא בלילה. ביום השביעי, ביום ולא בלילה. כך שכל הלכות נידה של ימינו, מה שלומדים החתנים או מה שלומדים הרבנים, המרחק בין זה לבין מה שכתוב הוא אדיר. מה הסיבה להבדל? יש, צריך ללמוד את זה, זה סוגיה רחבה מאוד. אבל הסיבה המרכזית להבדל, זה שהיום לא יודעים לספור. שחוששים לבלבול בענייני הספירה, ולכן החליטו כבר בזמן התלמוד, שעל כל ראיית דם אישה תספור שבעה נקיים. מספק זווה גדולה. עכשיו, מה זה זווה גדולה? זה זווה שראתה דם שלושה ימים לפחות. אבל אם ראתה רק יום אחד, אז היא נקראת שומרת יום כנגד יום, והיא לא צריכה לספור שבעה נקיים. אף על פי כן, היום אנחנו עושים את כל החומרות ביחד. נותנים לכל ראיית דם, אפילו קטנטנה, אפילו טיפת דם כחרדל, נותנים לזה דין של תומעת זווה גדולה, והיא צריכה שבעה נקיים, ולטבול בלילה שאחר כך ולא אחרי הצהריים. בסדר? עכשיו יש לזה כל מיני סיבות, העמקת הגלות גורמת לדבר הזה. עכשיו, יש רק דבר אחד שלא לגמרי ברור כאן. מה זה עת נידתה, מה זה לא עת נידתה? התורה אמרה, אם זה בעת נידתה, יש לה דין של נידה. ואם זה לא בעת נידתה, אז היא זווה והוא צריכה שבעה נקיים. מתי זה עת נידתה, מתי זה לא? אז הרמב״ם כותב, שכל אישה מימיה מחולקים לקבוצות של ימים. שבעה ימים, 11 יום. שבעה ימים, 11 יום. שבעה ימים, 11 יום. ככה, מעת שהיא ראתה לראשונה דם בחייה, ועד יום מותה. תמיד, שבעה, 11, שבעה, 11, שבעה, 11. בתקופה של השבעה ימים, דם שהיא תראה עושה אותה נידה, בתקופה של ה-11 יום, דם שהיא רואה, עושה אותה זווה. בסדר? הרמב"ן לא מסכים עם זה. הרמב"ן סובר, תסליחו לי רגע, איזה מצב נורא. יהי רצון שתכלנה המחלות מן העולם. אוי אוי. הרמב"ן סובר, הרמב"ן סובר שזה תלוי. נגיד אישה יולדת, אז היא חוזרת לספירה חדשה, עושה ריסט. הרמב"ן. הרמב"ם אומר שזה בכלל לא משנה. ילדה, לא ילדה, ראתה אדם, טבלה, לא טבלה, ספרה שבעה נקיים, בכלל לא אכפת לנו. שבעה 11, שבעה 11, שבעה 11. מה שאין כן לדעת הרמב"ן, שזה לא כך, הרמב"ן סובר שזה משתנה, אם למשל היא בינתיים ראתה, אז עד שלא יעברו שבעה נקיים, היא לא חוזרת לספור שבעה וכו'. אז המחלוקת הזאת בין הרמב"ן לבין הרמב"ם מסבכת אותנו עוד יותר. כי גם אם נרצה לשוב לדין תורה המקורי, לא נדע מתי הם ימי זיווה ומתי הם נידה.
כיוון שיש מחלוקת בזה בין הרמב"ן לבין הרמב"ם. טוב. זהו, מה זה 11 יום? אף אחד לא מבין את זה. הגמרא אומרת שזה הלכה למשה מסיני, 11 יום שבין נידה לנידה. שבמשך ה-11 יום האלה, אם יראו אדם, יש לדין זווה. זה אפילו לא מתאים לשום דבר מבחינה ביולוגית. אפילו לא זה. טוב, לא ברור. הדברים האלה נשארו נעלמים. עד היום הזה אני לא ראיתי מי שכתב על זה משהו שמספק מבחינה, מספק את הדעת. אתה מדבר על... כן. זה דיברנו בשיעור הקודם. כן. דיברנו על זה. לא, דיברנו על זה בשיעור בכוזרי. טוב. לגבי זה שהיום אנחנו לא נוהגים כל ההלכות האלה לגבי משכב ומושב. נגיד, אם היא ישבה על כיסא, אני יודע. יושבים על הכיסא שלה או לא? יושבים. מה עם התאומה? לא אכפת לנו. למה לא? למה לא? כי אין איסור להיות תמה. אתה איתי? יש איסור להיות תמה? היו, שואלים אותך שאלה. אני שואל, האם מותר לאדם להיות תמה? מה התשובה? מותר, זהו. אז לכן, זה שהתורה אומרת שהיושב על הכיסא שהיא ישבה עליו הוא נטמע, בסדר, היא נטמע, אז מה? אז הוא תמה. יבוסם לו. מובן? השאלה אם הוא תמה בתרומה שלה, שנידה? לא, הוא תמה באופן כזה שהוא לא יכול לאכול בתרומה או להיכנס למקדש או להקריב קורבנות. מה? נכון, אלא מה? אם אתה רוצה לעלות למקדש, וזה קורה ברגלים, או אתה רוצה לאכול תרומה במידה ואתה כהן, או לאכול בקודשים אם הקרבת קורבן, אז אתה צריך להיות טהור. מאחר והדברים האלה בימינו כמעט ולא מציאותיים, חוץ מאשר אלה שעולים להר הבית, אז לא, אז לא אכפת לנו. אלה שעולים להר הבית, עולים להר הבית, מי שעולה להר הבית, לפי מי שסובר שמותר לעלות להר הבית בזון הזה, צריך להיטהר. אבל אז הוא צריך להיטהר, וגם לשים לב למושב נידה וכדומה. כן, זה לא? תלוי מה. כלומר, אם אתה רוצה להיטהר מטומאת מת, אתה צריך אפר פרה אדומה. אם אתה רוצה להיטהר משאר טומאות, מספיק מקווה, או לפעמים מים חיים, אם אתה חושש לזהב. אבל זה יש לנו. יש לנו גם מקוואות וגם מים חיים. אין לנו אפר פרה. אני יודע, הוא צריך אולי להטביל את הכיסא גם שם. אבל הדברים האלה, אבל יש מקומות בהר הבית שאסור להיכנס בתומת מת, יש מקומות שמותר בתומת מת. טוב, מדוע התורה לא חששה לצניעות? ואנו צריכים ללמוד את הדברים האלו בפומבי. מדוע פרשת נידה לא כתובה כהלכות שבת, שהם הררים תלויים בשערה? הנה שאלה נפלאה. הלכות שבת שאין בהם בעיה של צניעות, התורה לא כתבה אותם. נכון? למתת מלאכות. לא כתוב בתורה. צריך בשביל זה מסורת של תורה שבעל פה, כדי לדעת את הלכות שבת החמורות. לעומת זה, הלכות נידה, שפה יש פרטים פיזיולוגיים ופיזיים מביכים ביותר, כתובים שחור על גבי לבן בספר התורה, באותיות גדולות. איך זה יכול להיות? כך שואל השואל. שאלה טובה? אני חושב שהיא שאלה מצוינת. תשובה. הכתיבה של ההלכות האלה בתורה באה לטהר את זה. כלומר, חלק גדול מחוסר הצניעות ומן ה, הייתי אומר, מן השפלות שבענייני ערווה, נובע מזה שהדברים נסתרים. אז פעם אחת מדברים על זה. ואז האדם יכול ללמוד על זה בטהרה. אני חושב שזה הנקודה. ולכן יש גם מסכת נידה בש"ס. כן. הרב אמר שלא אכפת לנו להיות נעים. אם אנחנו נעים זה גם מעכב אותנו, לא נתקרב לקדוש. יפה. נכון. אתה צודק. כלומר, אומנם אין איסור להיות טמא, אבל יש מעלה בלהיות טהור. כלומר, אדם שרוצה דבקות בקדוש ברוך הוא,
טוב לו אם יתהר. לכן יש מקפידים לטבול כל פעם שנטמאים. או יש כאלה שסתם טובלים כל יום, החסידים טובלים כל יום. או הבן איש חי אפילו נהג לאכול את החולין שלו בקדושה, בטהרה. כן? היה נוהג כאילו שהוא כהן, למרות שהוא היה חי בבגדד, בארץ טמאה, הוא היה נוהג את הדבר הזה. אז מצאנו מידת חסידות כזאת, ראויה. במיוחד אומרים למי שמוציא את הציבור ידי חובה, חזן למשל או בעל קורא, ראוי שכן יקפיד על הדברים האלה. ויש גם מנהג של כמעט כל כלל ישראל לטבול בערב יום הכיפורים. יש כאלה שטובלים כל ערב שבת, יש כאלה שטובלים שבת בבוקר. ברור שיש מעלה בדבר, מעלה בנפש. מה ממליץ? מה אני ממליץ? תלוי לפי כל אחד בעניינו. יש אנשים שהוא עוד לא הצליח להתגבר על בעיית לשון הרע. זה שזה קצת יותר חמור מטומאה דאורייתא. נכון? לשון הרע זה כנגד גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה וכפירה בעיקר. שזה בכל זאת קצת חמור. אבל הוא מקפיד על הטבילה. אז אל תעשה טובות, אל תקפיד על הטבילה. במקום ללכת למקווה, תלמד שמירת הלשון. בסדר? זה הכל תלוי לפי עניינו של האדם. אם אדם רוצה לעשות, אם אדם הוא כבר תיקן את עצמו בעבירות החמורות והקלות, ועכשיו הוא רוצה להשיג השגות עליונות בדעת השם, והוא רוצה ללמוד סתרי תורה. בסדר, אז יש מקום לתפילה. זה אינדיבידואל. אני חושב שקפצת את השאלה. פשוט אני רואה את השאלה הקודמת. אם אתה רוצה להביא לי שאלה, אז נא להוריד את ה... הנה. השואל שואל, מה הטעם בטבילה היום? שהרי האדם שטבל יטמע כעבור זמן קצר. אז מה הטעם בטבילות לשם שבת או כל טבילה אחרת שהחסדים, אתה מתכוון חסידים, נוהגים לטבול ליישר את הדמיון? תשובה. הטבילה שנוהגים בה היום מטהרת את הנפש ומיישרת את הדמיון. לכן, יש לה מקום, יש כאלה שגם טובלים לפני ואחרי שנכנסים לבית הקברות, וכל מיני דברים כאלה. אפילו גוי אחד פעם אמר לי, לא יהודי, גוי, אמר לי שכשהוא מטפל, מדובר באדם שעסק ברפואה מזרחית, הוא אמר לי שכאשר הוא מטפל באדם שהחולי גדול אצלו, גם מבחינה נפשית וגם מבחינה פיזית, הוא מרגיש צורך לטבול בין חולה לחולה. כן? כלומר, זה השווה של האדם אל המצב העוברי. כן? האדם, בטרם נולד, היה טבול בתוך איזשהו נוזל. זה היה עולמו. כן? אז צריך לפעמים שיבה אל המקוריות. איך אומר הירושלמי? כל העולם כולו היה מים במים. אז צריך לשוב אל הדבר הזה. אפשר להגיד שזה טעם המצווה? כן, אפשר להגיד שזה טעם המצווה. כן. טוב, מי שטובל יודע את זה, אני חושב. כן? יש פעולה של התחדשות. וכלים, כלים שטובלים אותם. מה? הכלים זה גיור. אתה צריך לגייר את הכלים. כן, לא, אתה קנית מגוי. לא בכלל מחו"ל. אתה קונה מגוי. כמו שכשאתה מכניס גוי לתוך הקהל, אתה צריך קודם כל לטבול אותו, לעשות אותו יהודי, אז אתה מגייר את הכלי שלו גם כן. Okay? מה הדבר הזה יוצר בנפש? ריחוק מן הגויות. זה בדיוק המטרה. זאת אומרת, חז"ל רצו שאתה תהיה מנותק מהגויים. איך זה? עד כדי כך שאם אתה קונה ממנו כלי, אתה צריך לטבול אותו. והחשש של הכוונה בכלי? מה? זה שייך לו. זה שייך לו, עכשיו זה שייך לך. לא, לא קשור לעבודה זרה. אמרתי שלשון הרע שקול כנגד שפיכות דמים, גילוי עריות, עבודה זרה וכפירה בעיקר. איפה העת? כן, שכחנו לכתוב. טוב. פסוק למד א', כן, מה? למה אם אתה קונה דווקא כלי ולא בגד? נגיד אני קונה בגד מגוי, לא טובלים אותו. מה התשובה?
מה יש בכלי? כלי זה למה אכל. כן? לא, אם אתה קונה סתם וזה מגוי, אתה לא צריך לטבול אותה. כן? אם אתה קונה כלי שבא במגע עם המאכל, המאכל הוא הופך להיות חלק ממך. אז יש יותר חומרה בדבר. מה שאין כן, הבגד נשאר חיצוני לך. אתה אף פעם לא אוכל בגדים, אני מקווה. אתה לא בשת, אבל לא אוכל אותו. הוא לא הופך להיות חלק פנימי. חלק חיצוני. טוב. למרות זאת, מצאנו למשל, בגבי חלק מהבגדים שלנו, שצריכים הכנה מיוחדת. למשל ציצית, צריכים לעשות לשם מצווה. גוי לא יכול לעשות את זה בשבילך. הציצית החוט. או למשל בגדי הכהונה. יש הלכות, איך עושים את הבגדים האלה. כך שגם לגבי הבגד, יש הקפדה על הכוונה של העושה, לפעמים. בסדר? כתוב למשל ברמב״ם, שבני הנביאים, כלומר התלמידים של הנביאים, היו לובשים בגד פשטן מיוחד. לובשים בגד מיוחד? כן, להיכר. כשאדם שהחליט להתקדש, אז שניכר שהוא שייך לאיזה מין חבורה מיוחדת. כן. טוב, פסוק למד א', והזרתם את בני ישראל מטומאתם. מה זה והזרתם? מה זה להזיר? להפריש. כן, בשביל נזר. והזרתם את בני ישראל מטומאתם, ולא ימותו בטומאתם, בטמאם, את משכני אשר בתוכם. זאת תורת הזב, ואשר תצא ממנו שירת זרה לטומאה, והדבה בנדתה, ועזב את זובו לזכר ולנקבה. ולאיש אשר ישכב עם טמאה. ובכן, בזאת אנחנו עוברים, בשעה טובה ומוצלחת, לפרק ט' ז'. מה? כן. עכשיו, מעניין. בואו נחזור לנושא ה... למה, יש לי עוד. לא עולה הרבה זמן, טוב. תודה. מה? כן. יהי רצון. אתם זוכרים שדיברנו בפסוקים האחרונים על הטבילה. ושהטבילה היא חזרה אל המקוריות. יש פה שיעור, יש פה שאלה. בשיעור שעבר, הרב הסביר שדיני הזב יוצרים התרחקות חברתית כעונש על עבירות מוסריות של הזב. מה חטא יש בתהליך ביולוגי טבעי שאישה עוברת ברור שנות חייה? נכון? סך הכל, זה תהליך טבעי שהיא עוברת ברור שנות חייה. נכון? מה? אין חטא לכאורה, נכון? מה שהוא אמר ברור שנות חייה, הוא התכוון ברוב, אבל פשוט יש לו טעות כתיב. הרבה פעמים זה בהקלדה, זה לא השמטה. אבל ראוי שאדם שהוא שולח שאלה, שיעבור מחדש על השאלה לפני שהוא שולח. כן? מה? הגעה קצרה, אתה קורא מה ששלחת, אתה רואה, פתאום הקלדת רש במקום ב'. בסדר, לא נורא, לא נעשה מזה עניין. טוב. תשובה. יש חיסרון בעצם עזיבה, ולא בגלל חטאה של אותה אישה, אלא בגלל נפילתה של האנושות. מה שכתוב, ארבע הרבה עצבונך ועירונך. כן? מה זה עצבונך? חזל אמרו, זה דם נידה. כלומר שהמצב, הייתי אומר, האידיאלי היה צריך להיות שלא יהיה אובדן של חיים. עכשיו, שמה תאמרו, בסדר, מה יהיה השמה? יכול להיות שהיא קצת השמה גם כן. לא נגיד שזה באופן קבוע כך, קצת השמה. הרי אישה, כפי שאמרנו, לא אמורה להיות נידה בכל ימיה. נכון? מה פתאום שאישה תהיה נידה? או שהיא ילדה, אז אין לה דם. או שהיא זקנה, גם אז אין לה דם. או שהיא בהיריון. או שהיא מנקת. נכון? מה? מה זה היא צעירה? הפעם הראשונה, אז פעם אחת. פעם אחת. אחרי זה מתחתנת, נכון? אז כבר אמרתי, או ילדה או זקנה, או מנקת או בהיריון. אז סך הכל,
אין סיבה שהיא תהיה נידה. כן. אבל מה? בתור יולדת, כן. תומת יולדת זה יכול להיות. זה מה ש... אבל זה כבר דיברנו בפרשת הזריעה. שם גם כדי שזושהי אשמה כלשהי. בסדר? אז זה בסדר. טוב. אבל לפעמים האדם, נגיד, הוא מורחק לא בגלל חטאו הוא, אלא הוא, זה, הוא תוצר של נפילת העולם בשפלות, מאז חטא אדם הראשון, מאז מיעוט הירח, וכדון. אישה נידה. למה היא צריכה להגיד את מצבה האידימי על ידי זה שנזהרים מהמושב, המשכב וכו'? למה התורה פרסמה גם אותה ומצבה? תשובה. אישה לא מפרסמת את העובדה שהיא נידה. הרי כל הדינים האלה, מושב ומשכב, הם דברים שמתרחשים בתוך הבית. מאחר ואישה לא יוצאת מהבית, אז אף אחד גם לא יודע שהיא נידה. רק בעלה, בני ביתה הקרובים, הם יודעים שיש איזושהי בעיה. אבל כל העולם כולו לא יודע כלום, שהרי אישה איפה היא נמצאת? בבית. נכון? מה? זה בינו לבינה, הוא יודע. מה, הוא יודע, הוא צריך לדעת שאשתו נידה. אז זה שהוא יודע שאשתו נידה, אז זה שהוא ייזהר מהמושב או מהמשכב, לא קורה כלום. נכון? הוא יודע, אף אחד אחר לא יודע. מה? הילדים, מה הם מתערבים? לא יודע בכלל. ברור? בסדר, אז לכן זה... אז לכן זה לא קורה. המצב שלנו היום. אז מה זה אומר? שחברה שבה אישה מעורבת בין הגברים, אז זה יוצר את מצב האי נעימות. כי כל החברה שלנו היא רקובה מלכתחילה. נכון? שבמקום, בחברה של ימינו, החברה הזאת מעודדת זנות, עם כל הכבוד, לצערנו הרב. אז דבר על זה שהיא חושפת את האינטימיות שלה, היא עושה את זה בדרכים אחרות. ואלה, כן. אחר כך באים בטענות אל אישי ציבור שנכשלים. כל הכבוד. כל המערכת בנויה על הכשלה מתמדת, ואז אתה משתמש בכך כדי להפיל את יריביך הפוליטיים. כל הכבוד. זה הכל צביעות אחת גדולה. כן. הרמב״ם כותב, אישה יוצאת מביתה פעם, פעמיים בחודש. זה בסדר. כן? משהו כזה. טוב, לא חייבים. כן? ברור, בימינו נשים יוצאות הרבה יותר מזה. כן, אפילו בציבור החרדי. היום הרי אדם לומד שאסור לו לעבוד, נכון? הוא צריך ללמוד תורה. ולכן הוא אסור לו לקיים את מה שכתוב בכתובה שהוא אחראי לפרנסה של אשתו, נכון? כתוב, כנראה שבכתובות העונות יכתבו, ואת תזוני אותי ותפרנסי אותי וחלקי לי אותי. והוא אסור לו ללמוד לימודי חול, כיוון שהוא לא לומד לימודי חול, אז אין לו שום אפשרות לרכוש שום מקצוע. רק מה, אשתו היא צריכה לעבור על כל כבודה בת מלך פנימה, וללכת לעבוד בתור מזכירה, כי היא לא יכולה ללמוד לימודים גבוהים מדי, אלא איזה מין מזכירה או קלדנית במשרד של חילונים וחילוניות, כדי שבעלה יוכל לשבת וללמוד תורה. כן? לשתות כוסות תה. כן? ולחשוב שהציונים לא בסדר, שהם שולחים את ילדיהם לצבא. כן, בבקשה. מה הכוונה לא לצאת מהבית? האם השאלה היא מ... ממש לא יוצאת מהבית או שיוצאת החוצה לחבס ולשאוב מים? מה זה החוצה לחבס ולשאוב מים? יש באר בחצר ויש מרפסת ששם היא תולה את הכביסה, מה הבעיה? בוא נגיד, הנהר החוצה. בוא נגיד, אין לבר. יש נהר. בסדר, אז היא הולכת לנהר. איזה אנשים? אסור לאדם לעבור ליד הנהר איפה שיש נשים שמחפשות. כתוב מפורש. אסור לאדם לעבור ליד נשים מחפשות. טוב. כל אורח החיים שלנו היום הוא שונה מאוד מהאידאל הנשי שהתורה מדברת עליו. היום זה נחשב לדיכוי של האישה לדבר על דברים כאלה. מה, זה לא בסדר? אתה פוגע בשוויון וכדומה. כל מיני שטויות. כאילו שהמצב של היום איננו פגיעה בנשיות של הנשים. פוגעים בנשיות שלהם. מסכנות. ואז הן צריכות לעשות פי שלוש ממה שהן עשו פעם. כי היום אישה צריכה להיות גם סופרמן בעבודה, בקריירה. סופרוומן, כן, צריכה להיות, בקריירה. היא צריכה גם להיות יפה,
לבעלה, כי היום היא חייבת להיות יפה, הולכת לקוסמטיקאית כל יומיים, והיא צריכה כמובן עדיין לטפל בתפקוד של הבית ובילדים. זאת אומרת שהיום האישה המשוחררת עובדת פי שלוש מהאישה המשועבדת של פעם. בוקר טוב, הרב, כל הפמיניסטים ופמיניסטיות בטח נופלים מהכיסא עכשיו. תלוי אם זה כיסא שישבה עליו ידידה או לא. טוב. ברור. עכשיו, צריך להבין, לא לטפול בטעות ההופכית. כן? זה שאישה רוצה בימינו שיהיה לה קריירה והיא רוצה לעבוד, כל הכבוד, בסדר. השאלה איפה מרכז ההכרה שלה. האם מרכז ההכרה בעולם החיצוני או מרכז ההכרה שלה בביתה. וזה לא קשור לשאלה כמה שעות היא בחוץ או כמה שעות היא בפנים. זה במהות הפנימית, כן? טוב, פסוק א', עכשיו אנחנו יכולים לעבור לפרק ת' ז' או לא? טוב. טוב. אז אתם זוכרים שבפסוקים הקודמים דיברנו על מהות התבילה, מה שקראת טעם המצווה, שצריך לשוב אל החיים המקוריים, שזה המשמעות של התבילה, שאדם נכנס לתוך המים. מים שלא, שיד האדם לא התערבה בכינוסם. לכן מים שאובים, פסולים למקווה, אלא צריך דווקא מים שריח טבעיותם עדיין נשאר בהם. זה המים של המקווה. עכשיו, מה נאמר כאן? אנחנו פה נחזור אל מקווה עוד יותר עמוק, והוא השיבה של בני ישראל אל קודש הקודשים, מקור החיים של הכל. בסדר? וזה נעשה על ידי עבודת כהן גדול ביום הכיפורים. הווה נקרא בתוך הבפנוכו של הבתוכו. וידבר השם אל משה. אחרי מות שני בני אהרון בקורבתם לפני השם וימותו. כלומר, זה המשך של פרשת שמיני, מה שכתוב כאן. ויאמר השם אל משה. זה המשך של פרשת, הרי אפשר לכתוב את זה מיד אחרי שמיני, נכון? כי הרי מה כתוב פרשת שמיני? שמתו שני בני אהרון. אז עכשיו דיברנו בעריכות על דברים אחרים. ההמשך של פרשת שמיני זה דיני בהמות, תאורות וטמאות. אחר כך תזריעה, מצורה, וכל ענייני זבה וזב וכו'. אז עכשיו שוב חוזרים לנושא, אחרי מות שני בני אהרון. כלומר, כאילו יש שני ענפים. מה אתה אומר? למה נתקיעו פה הפרשות? כי הרי, מה היה המעשה שנדב ואביהו? איזה מין כשל. כן? לא יודע אם זה חטא בדיוק. רגע. אולי... תוריד בבקשה את השאלה שאני אראה אותה עד הסוף. אני רואה רק את התחתית של השאלה. הנה. שלום, אולי הסברה היא שאשתו כגופו, ולכן הוא יוצא ידי חובת פרנסה בכך שהוא מפעיל אותה. ממש נחמד. כן. בברכת רפואה שלמה עבר הגהה. יפה. שמחתני. טוב, אם כן, מה? בסדר. כן, נתקעו הפרשות באמצע. המעשה שנדב ואביהו, שאני לא יודע אם אפשר לקרוא לו חטא, הוא מעשה של כשל. זאת אומרת, בדיוק כמו שחטא אדם הראשון הביא בסוף למצב של נפילה של האנושות, בזיעת אפיך תאכל לחם, בעצב תלדי בנים וכו', אז כך גם פה יש כל מיני טומאות שצריך לטפל בהן, וזה בא בעקבות הנפילה. לכן, סמוך לתיאור הנפילה, הכשל שקרה עם נדב ואביהו, הובאו ההלכות של טומאה וטהרה. מובן? אבל עכשיו אנחנו רוצים לחזור אל הטהרה הראשיתית. איך אומר הרב קוק באורות? אנחנו שואפים לא רק לתיקון של החטא הפרטי הזה או האחר, אנחנו רוצים לתקן את סיבת החטאים. סיבת החטאים זה הנפילה הכללית של העולם, לכן צריך להעלות את העולם בחזרה. איך מעלים את העולם בחזרה? יש בשביל זה
חלק מן העבודה זה עבודת כהן גדול ביום הכיפורים. מה שמתואר כאן. אולי הקודש מצריכה, הכניסה לקודש מצריכה הכנה. זה שהכניסה לקודש מצריכה הכנה, זה מה שכתוב. אבל למה בכלל להיכנס לקודש? למה להיכנס לקודש? לא, לא הכניסו אותנו מיד לקודש. זאת אומרת, יש שמיני, ואז אנחנו מדלגים. כן. פתאום במצב שמתאר לנו את הקלה שהייתה בכניסה לקודש. כן. נותן לנו בעצם איזשהם כללים. אתה צודק, הייתה תקלה בדרך אל הכניסה לקודש, בדרך לכניסה אל הקודש, ועכשיו נותנים לנו כללים איך להיכנס אל הקודש. עכשיו אני שואל אותך שאלה נוספת. למה בכלל להיכנס לקודש? מה אנחנו הולכים לחפש שם? איבדת שם משהו? זאת השאלה. והתשובה היא שהכניסה אל הקודש היא שיבה אל מקור החיים. אתה כביכול תובל מחדש. בוא. אז אנחנו נראה את הדברים בפרטי פרטים, הדברים פשוט יהיו מהירים כשמש בצהריים. כן. יש לנו גם נטייה בעצם ללכת למקום כזה לשיבה למקור החיים. יש לנו נטייה לשיבה למקור החיים. זאת אומרת, לכן צריך זהירות לא לעשות את זה, ולפעמים כן צריך לעשות את זה. צריך למנוע ממני, אבל מצד שני, לפעמים כן צריך להיכנס. כן, אבל מה שאני חושב שאני יותר צריך להיות מוזר, ככה אני מרגיש פה כל כך באופן אישי, אתה צודק, אבל זה מה שאמרנו. לפעמים צריך שיזהירו אותי שלא להתקרב אל הקודש, ולפעמים אדרבה צריכים לעודד אותי להיכנס אל הקודש כדי לקבל בחזרה את כוחות החיים שעבדו ממני. הרב לא היה מסבג מה יש ביותר בנטייה של האדם? האם זה יש מה יותר נמצא בנטייה של האדם? תלוי אם האדם יותר מודע לנפשו או יותר מודע לנשמתו. אם האדם מודע לנשמתו, אז יש לו שאיפה מיסטית של היבלעות בתוך שורש החיים, ולכן הוא רץ אל הקודש. ואם האדם יותר מודע לנפשו, אדרבה, הוא מתרחק מן הקודש על מנת להציל את נפשו. השאלה איפה נמצא האני שלו? מה ההפרש בין הנפש לנשמה? הנפש זה החלק שלי, האחוז בטבע, והנשמה זה החלק החופשי שלי, האצילי, המשתלשל מן העליונים, שהוא קצת זר לעולם, בת מלך. בסדר? כמו שהחזל אמרו, משל לבת מלך שנישאה לכפרי. כן, אפשר לפתוח את החלונות קצת שיהיה לנו... נישאה לכפרי. הכפרי הוא אדם נחמד. הוא מביא לה, כיוון שהוא מאוד אוהב את בת המלך, אז הוא מביא לה תפוחי אדמה חדשים שהוא הביא מהשדה. הוא עדיין מעלה בוץ, אבל אומר, אשתי אהובתי, הבאתי לך תפוחי אדמה. והיא סנובית, יענו. לא, יש לה געגועים אל ארמון המלך. שם לא מביאים לה תפוחי אדמה, ולא צריך לקלף אותם, ולא כלום. זאת אומרת, שמה שלא יעשה הכפרי, כמה שיפנק יותר את בת המלך, זה לא יעזור, היא בת מלך. אז זה הנשמה שלנו. הנשמה שלנו קצת מסתנבת על העולם. קשה לה עם זה. לכן, אם תיתן חירות לנשמה שלנו לעשות מה שהיא רוצה, היא מיד חוזרת אל מקור החיים. זה סכנה. לכן, כדי להציל אותנו מהנטיות המיסטיות של הנשמה, הקדוש ברוך הוא נתן בליבנו משקולת. המשקולת הזאת היא, ברוך השם, היצר הרע. מה זה היצר הרע? אהבת החיים. אנחנו אוהבים את העולם הזה, לא רוצים למות. לא? כך שיש בתוכנו בעצם איזה מין מאזן בין שני כוחות מתנגדים. זה דרך מה שהרמח"ל מסביר בדרך השם? אני לא יודע אם זה מה שהרמח"ל מסביר, אולי, אבל מה שאני רוצה להבין זה קודם כל מה שאני מסביר. זאת אומרת, וגם מה שהכתוב אומר לנו. זאת אומרת, עכשיו, החטאים מאיפה הם באים? בדרך כלל החטאים באים מפני הגזמה, כלומר ריבוי של הנטייה של אהבת החיים. ואז יש שכחה של מקור החיים. אז לכן ביום הכיפורים, מה שעושים, עושים איזושהי תבילה רבתי. כל האומה תובלת במקור החיים דרך הכהן הגדול שלה. הוא כאילו שליח שלנו, הוא שלוחנו, הוא שליח בדין, כדי להגיע לשם. יש פה שאלה, האם האישה של היום איננה בת דמות חדשה, כמו שאמר ליבוביץ', ולפיכך יש צורך להתאים את ההלכות לנשים בימינו? תשובה, האישה של היום היא אכן בת דמות חדשה,
ולכן לא צריך להתאים את ההלכות לנשים בימינו. כי ההלכה איננה הדבר שאני עושה בגלל שבא לי או לא בא לי, מתאים לי, לא מתאים לי. יש היום איזה משפט פשוט מהמם מבחינה לוגית. אנחנו מקיימים דיאלוג ער עם ההלכה. מה זה אתה מקיים דיאלוג עם ההלכה? או שזה רצון השם, או שזה לא רצון השם. מה זה הקשקוש הזה? כן? אני אתאים את ההלכה, כאילו שזה הרבנים שהחליטו על ההלכה. הרבנים לא החליטו על שום דבר. זה דבר השם בתוכן. אלא מה? אתה יכול לשאול את הקדוש ברוך הוא. למה עשית לי הלכה כזאת וכזאת, והרי אני בעלת נטייה כזאת וכזאת הפוכה. אז זה אדרבה, זה בדיוק מה שחשוב. ברגע שיש ציר של סמכות, האדם יכול למדוד את עצמו ביחס לאותו ציר. אבל אם אין לו ציר שאלה כלפיו הוא יכול למדוד את עצמו, אז הוא הולך בעולם ללא כיוון. מה? כן. היצר הרע זה דבר טוב לפי זה. טוב. נדב, אח של אביהו. טוב, יפה. שלום כבוד הרב, מדוע פרשת החרמות לא צמודדה לפרשת שמיני? ויש פרשות המפסיקות ביניהן, אחר שווה הרבה זמן, אחרי מעט זמן. טוב, ברור שזה לא עבר רגע. כן? מדוע פרשת החרמות לא צמודדה לפרשת שמיני? פשוט מאוד. כי כדי להבין את הצורך בתיקון, צריך לדעת מה הקלקול עשה. הקלקול הרבה טומאה. ואז, אחרי שאתה מודע לצורך בתיקון, אתה עוסק בתהרה, ואחר כך בהתקדשות והכפרה. לכן, פרשת החרמות איננה צמודדה לפרשת שמיני. כן. אז איפה היינו? כן, כן, לגבי, כן, מעמד של אנשים בימינו, אני חושב שיש פה איזו אי-הבנה מאוד מאוד שורשית. אם ננסה, נגיד, לשנות כמה הלכות לכבוד הנשים, וייתכן שנוכל לעשות כמה דברים כאלה, האם אנחנו נפתור את בעיית התסכול? התשובה היא לא. כי התורה מלכתחילה לא השוותה את ההלכות של נשים להלכות של גברים. נקודה. אז יש פה איזה מין תרעומת פנימית נגד השם ונגד תורתו. אז אם אדם יאמר, אני מתנגד, כוונתוי, מתנגדת ליהדות. אני חושבת שהיהדות היא לא בסדר, בזה שהיא מפלה נשים וכו'. אז העמדה ברורה. אז אתה יכול להגיד, בסדר, אז אני נגד היהדות. אבל הרצון להישאר במסגרת היהדות, וכביכול ההלכה האורתודוקסית, ויחד עם זאת לתבוע שוויון, זה יכול ליצור רק תסכול ומשבר. בסופו של דבר זה לא ייפטר. מה, אתה רוצה שהרבנים יתירו שאישה תיתן גט? כלומר, איך אפשר? תורה אמרה וכתב לה ספר כריתות. אז מה, אתה רוצה שהאישה תיתן גט? בסוף, או שאישה תהיה כהנת גדולה? זה לא יהיה. אז מה שלא יהיה תמיד, התסכול הזה יישאר באיזושהי צורה. הרבה יותר חכם והרבה יותר אמיתי, לנסות להבין מה התורה רוצה בהבדלה הזאת בין הלכות נשים להלכות גברים. מה זה בא ללמד אותנו על מהות האישה ועל מהות האיש? זה הרבה יותר רציני ואמיתי. ואז האדם פתאום יגלה מי הוא. על ידי שאתה אומר ששני דברים הם אותו הדבר, אתה לא תצליח לאחד ביניהם. כי דווקא אם אתה מתחיל מן השווה, בסוף השונה יבצבץ. מה שאין כן, אם אתה מתחיל מן המודעות לשונה, אז גם הצד המאחד יופיע. למשל, חז"ל אמרו, נשים דעתן קלה. אז יוצא לפי זה שהדעת של הגברים טובה יותר מהדעת של הנשים. מצד שני, אותם חז"ל אמרו, בינה יתרה נתן באישה. סימן שהבינה של הנשים טובה מהבינה של הגברים. אמרו חז"ל במסכת אבות, אם אין דעת אין בינה, אם אין בינה אין דעת. מסקנה, צריך להתחתן. כל אחד יביא את מה שהוא טוב בו. הוא יביא דעת, היא תביא בינה. עכשיו, מה משותף לשניהם? החוכמה. בחוכמה לא מצאנו הבדל. יש חוכמת נשים, יש חוכמת גברים, בשניהם יש חוכמה. בבינה ודעת הם נבדלים. אם ינסו להקים מערכת שבה לא יתחשבו בהבדל הזה, המערכת לא תצליח. ואגב, זה מאוד מעניין שבאקדמיה,
התברר שיש מקצועות המועדפים על נשים ומקצועות המועדפים על גברים בחברות שוויוניות לחלוטין. הכיצד? סימן שיש משהו בנטייה של הנפש שהוא אחר. אלא מה תגידו? לא, ההבדל, סך הכל, אישה ואיש זה אותו דבר, כל ההבדל הוא בתחום המיני. מה, לא למדתם פסיכואנליזה מימיכם? שהתחום המיני הוא הבסיס של הנפש? טוב, הרב, השאלה של השואל בנוגע לאישה מתקדמת לגיטימית. מכיוון שהוא רואה שיש מצב ממלכתי גרוע, והרבנים מתאימים את המצב, כגון פיקוח נפש וכדומה. אז למה לא להתאים את ההלכה לאישה מתקדמת? מתקדמת על פי איזה קריטריון? זה השאלה, מה זה מתקדמת? אם אתה לוקח את סולם הערכים של החברה המערבית בתור הקריטריון של הערכים של היהדות, זה אף פעם לא יתאים את עצמו. זה ברור שתמיד היו שינויים, גם במהלך הדורות, גם בימי חז"ל, גם במשך הדורות, היו כל מיני דברים. היו נשים שהניחו תפילין, והיו אפילו נשים ששימשו כראשי ישיבות, והיו כל מיני סוגים של דברים. אנחנו לא מדברים על מצב של התאמה לפי הצורך של אדם זה או אחר. אנחנו מדברים על כוונה כוללת של הבורא בעולמו. זה ברור אגב שעליית העניין, עליית הערך של הזהות הנשית באחרית הימים, זה ודאי בעל משמעות. כן, למשל, האריז"ל אומר שזה קורה בגלל שהדור של הגאולה הם גלגולים של דור המדבר, שעשו את העגל, ונשים לא השתתפו בעגל, ולכן הן מושלות בנו, כך אומר הארי. כן? כלומר, יש לזה גם סיבות, הייתי אומר אפילו מטאפיזיות לדברים האלה. יחד עם זה, אתה לא יכול לבסס כל תסכול, כלומר, לגרום לכל תסכול להיות שינוי בהלכה, שאם לא כן, אני אגיד שאני מתוסכל מזה שאני לא יכול לאכול בשר בחלב. נו, אז מה? יש הרבה מאוד אנשים שאוהבים בשר בחלב. אז מה נעשה? אולי נתאים את ההלכה להם. כן. יש... אגב, יש לי קלטת על זה. מעמד האישה ביהדות. כן? מי שמעוניין, אפשר להשיג פה מטיפתא דלתתא. מעמד האישה ביהדות. כן? יש שם, לא, אני לא עושה את ההבדלים, זה הקדוש ברוך הוא עושה את ההבדלים. כן. אגב, אני זוכר פעם, מישהו שאל פעם את אחד מגדולי הרבנים, מדוע, האם אישה יכולה לעלות לתורה? האם אישה יכולה לעלות לתורה? כידוע, לפי השולחן ערוך, לפי המשנה, לפי הגמרא, אפשר. אישה יכולה לעלות לתורה. אמר לו הרב הגדול, אסור בגלל הרפורמים. יום אחד, רפורמי אחד שאל אותי, תגיד, מדוע אתם לא מעלים אישה לתורה? אמרתי, בגללכם. אמר לי, מעניין, אני חשבתי שאנחנו מעלים אישה לתורה בגללכם. במחילה מהרב, לא צריך להשוות נשים לגברים בהלכה כמו שצריך אולי לתקן חומרות יתרות, כמו בנידה שווה זווה, חינוך. שהרבנים במהלך הדורות הוסיפו. אז חומרות וקולות זה כבר לא קשור לשאלה של נשים וגברים. זה קשור לשיקול דעת כולל, לפעמים מקילים, לפעמים מחמירים. אגב, החומרה של נידה זווה היא לא חומרה לנשים, היא חומרה גם לגברים באותה מידה. כן? הערה, בדרך כלל. טוב, עד כאן להיום. אני שמרני, אה? שמרני אני.